ספרי. אחד היה מאוד עשיר, פתאום העלילו עליו שהוא לא משלם מיסים לעירייה. אבל זה לא היה נכון, כי הוא כן שילם. ולא עזר לו שום דבר. והוא עמד לקבל משפט על הכל. אז לאן הולכים? הולכים לרב. הוא בא לרב ומספר לו. הוא אומר, כבוד הרב, לא עוזר שום דבר. מאין תבוא עזרי? אומר הרב. אם תשמע ממישהו את המילים האלה, תעזור לו אתה, הקדוש ברוך הוא יעזור לך. טוב. וכל פעם כבר מתקרב התאריך של המשפט, ופעם אחת בבית כנסת, אחד נכנס ממש בוכה, בוכה ונאנח, נשרף הבית עם הכל, אין לו שום דבר, נשאר בלי כלום. והוא ככה מספר, וכשגמר לספר, אז הוא אומר, יו, מאין תבוא עזרי? אז הוא נזכר מה שהרב אמר לו. אז הוא אמר לו, כמה אתה צריך, אני אשלם לך, אני אשלם את הכל, אני אעזור לך. טוב, התקרב המשפט, ואז רק השופט היה רשאי לפסוק. אז הוא היה שם, פתאום השופט מסתכל עליו, והוא אומר, אני אספר לכם קודם משהו, קהל, מלא קהל כמובן, הוא אומר ככה, כשהיה סטודנט, והסטודנט הזה למד משפטים, הוא גר במעונות, ואיזה יום הוא חזר מהלימודים, פרצו אצלו בחדר וגנבו את הכל. לא נשאר לו שום דבר. לא כסף, לא כלום, לא בגדים, לא שום דבר לא נשאר לו, ולא הייתה לו שום אפשרות להודיע להורים שלו. ההורים שלו עשירים, אבל לא היה לו אפשרות להודיע. אז הוא כבר ישב על ספסל ממש עצוף, בלי אוכל, שום דבר. אז ניגש אליו בן אדם ואומר ככה, מה קרה לך בחור? מה אתה יושב ככה? אז הוא סיפר לו, אומר, בוא איתי. הוא קודם לקח אותי למסעדה, קנה לי אוכל, הביא לי כסף שאני אוכל לנסוע להורים שלי, והוא ככה מסתכל עליו ואומר ככה לקהל, תתארו לעצמכם, הסטודנט הזה הייתי אני, והבן אדם שעזר לי זה הוא שעומד לפניי. אז איך אתם חושבים? אחד שהוא עזר לי, הוא בכלל לא הכיר אותי. גם כסף, גם אוכל, גם הכל. אחד כזה יגנוב מהממשלה, מיד לשחרר אותו. יפה? יפה מאוד. אה? לגמרי, יפה מאוד. מה אתה אומר?